בגלל השעון של צפת, כמו השעון של יפו, של חיפה, ג'רינה, חנה לומדן באקו, בנצרת, בנבלוס שכן. אז גם בצפת. היום זה מתנס, מרכז קהילתי וולפסון, התחלה של הרובע היהודי, של הרובע, בכלל, העיר העתיקה. ממש כאן. פלזרים פה חלק גדול מהפעות באזור הזה, ונמשיכה, בסיור בצפת עם אפי נחמיאס.